ערב טוב לכולם. זו כבר שנה שנייה שאנחנו מקיימים כאן את חגיגת תיקון שבועות, שזה חוויה של לימוד ותרבות יהודית ישראלית. ועכשיו אני גאה להציג את להקת המדרגות. מודה שלא קל וסולח, ההבנה היא כמו אור שזורח, הפעם הזאת אנצח. אנחנו דיברנו על אמונה, והיה דיון מאוד מעניין, התחלקו לקבוצות, וכל קבוצה נכנסה לדיון שאני לא האמנתי שהם ייכנסו לה כל כך מהר, היה ממש יפה. להעצים את היש שבתוכנו, יש לי הרבה מלא. אני תמיד שמחה להתחלק עם אנשים בהיסטוריה של העם היהודי. אנחנו מתכנסים כדי ללמוד, לחשוב, לפרש, לדרוש. כשבתיקון ליל שבועות כזה אנחנו עושים גלגול חילוני דתי של מסורת עתיקת יומין. יש לי הרבה מה להבין כאן, כל פעם להמשיך מחדש. אני מגיל 0 קשורה בכל נימי לעניין של התורה, מאוד גאה להיות חברה בת לדור שחולל את המהפכה בלימוד התורה של נשים. ממשיך מחדש. בדרך כלל המדרשים נתפסים כחומרים של גרשיים, דתיים, כאילו לא שלנו, ואני רוצה לטעון שהחומרים האלה שייכים לכל עם ישראל כולו, גם התנ"ך, גם המדרש, גם מגילת רות, גם הסיפורים האלה, ואני מקווה שקצת שברתי מחיצות, וזה הדבר העיקרי. את היש שבתוכנו, יש לי הרבה מה להבין כאן, כל פעם להמשיך מחדש, ממשיך מחדש. הביאו את תיקון ליל שבועות, אתה יודע, עם זווית אחרת, לתת פן גם לאנשים שהם לא מקיימים תורה ומצוות, ולתת להם לטעום מהמקום הזה דרך מוזיקה, דרך הרצאה, דרך דיבור, דרך... שמעתי ככה בחצי אוזן אנשים שדיברו שם על אמונה, והיה שיתוף בין אנשים דתיים וחילונים, זה מקסים, נראה לי שזה התיקון. בעזרת האל וישועתו, ערב טוב. מאוד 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 התרגשתי לקראת ההופעה הזאת. שמח לראות אתכם, תודה שבאתם. הנה אנשים מגולגלים בתוך נייר עיתון, וואו וואו וואו, חיים בתוך קופסה של שימורים אצלנו במטבח, ובמטבח על השולחן יש איש בתוך קנקן, וואו וואו וואו, מציץ מהזכוכית, ויום אחד נורא מתוך תותח, ובתותח יש אנשים שמקבלים סתירה, וואו וואו וואו, זקנים ותינוקות ליד בקבוק שבור מחוף הים. ליד הים יש אנשים קופצים מבניינים,